חי יוצא שגוש קבולה, דורות המשך יקרים, אורחים נכבדים. זה מספר שנים שלא הייתה לי הזכות להשתתף באזכרה, היות והייתי בפולין עם משלחות נוער או משלחות צבא. השנה יקרה מזלי ואני נוסע ביום ראשון לפולין. שנה שעברה בזמן האזכרה כאן הייתי בבית הקברות בעיירה בשם חשנוב. עמדתי ליד קבר אחים עם 180 קציני צה"ל. הבן שלי ציקי צלצל לי בטלפון והשמיע לי את אמירת הקדיש מכאן. סיפרתי לקבוצה שכרגע מתקיים טקס אזכרה בבית הקברות טרומפלדור לקדושי זדונסקה וולה, ואני אמרתי קדיש שם לזכר קדושי זדונסקה וולה ולזכר כל הקדושים שנספו בשואה. עם משלחות נוער אני מלווה בתנאי שנוסעים לזדונסקה וולה, עובדים בבית הקברות בגילוי מצבות ומקיים טקס ואומר קדיש. אני חייב לציין שבביקורי הראשון במסגרת משלחת הוועד ב-1993 נכנסנו בשער היחידי שהיה קיים, השער הישן. אשתי חיה נכנסה ראשונה, התרחקה כ2 מטר מהשער, הסתובבה ופנתה אליי ואמרה, אני מצטט, אשר, אתה בוועד, אתם חייבים לבוא עם נוער לנקות את המקום. חזרה והדגישה, לנקות את המקום. סוף הציטוט. בית הקברות היה כולו מכוסה בצמחייה פראית, כמעט ולא נראו מצבות. ומזה כ-15 שנה אני ממלא משאלת לב אשתי, ואני בא פעם ופעמיים בשנה עם ילדי בתי ספר ועובדים בבית הקברות. בשנים הראשונות היחידה שעזרה לי בזדונסקה וולה הייתה הגברת ברץ'. עם כניסתו של פרופסור דוקטור וגנר לתמונה הצטרפה גם קמילה ואנשים נוספים. בן אחי הנריק שרצקי עשה מיפוי של בית הקברות, ואנחנו עבדנו בהתאם להנחיות של פרופסור וגנר. חלקה אחרי חלקה. אני הולך עם הילדים כמו שהלכנו בחיסול, כמו כן אני הולך טקסי אזכרה, הקראות ואני אומר קדיש. ובכך אני ממלא משאלת לב אשתי בניקוי בית הקברות ומשאלת לב של היושבת ראש שלנו, הבחורה הנדרת שאין לי הגדרה למצוינות שלה, רעות לייזרוביץ', שכתבה באותיות קידוש לבנה באינטרנט, ואני מצטט, כל מה שנותר בזדונסקה וולה מ-115 שנות יהדות הוא בית הקברות היהודי. וכל עוד אלוקים ייתן לי כוח, אני אסע עם ילדי בתי ספר לזדונסקה וולה, וזה הניצחון שלי. אחי יוצאי זדונסקה וולה, כל עוד יש לנו דורות המשך, כמו צילה חורש, עורכת דין של הארגון, פרופסור דני וגנר, והיושבת ראש שלנו רעות והנוספים, נצח ישראל לא יישכח. עם ישראל חי.